אנחנו הגענו לשלב של הקורס, אולי השלב המעניין ביותר, כי אנחנו, יש לנו היום את כל הכלים, יש לנו הגדרות, יש לנו הבנה מה זה תנאי שיווי משקל, מה זה תהליכים הפיכים, לא הפיכים. הגדרנו את כל הפונקציות הטרמודינמיות שאנחנו צריכים להשתמש בהן, בדקנו כל מיני סוגים של עבודות, מעברי חול, תהליכים. עכשיו אנחנו יכולים להפעיל את הכלים האלה על מערכות אמיתיות. במידה מסוימת זה מתחיל להיות יותר קשה בגלל הבנת הפיזיקה. כי אנחנו ניקח מערכות וננסה להבין אותן. ברמה העקרונית, ובתוך כדי כך גם לפתח תחושה לגבי פרמטר שהוא מאוד מאוד חשוב, זה הפוטנציאל הכימי. משום שראינו שבשיווי משקל, זה מה שראינו בסוף השיעור הקודם, בשיווי משקל, מה שאחיד במערכת זה הטמפרטורה, אם שדה הגרביטציה לא משחק, הלחץ, את זה כבר ידענו הרבה זמן, והפוטנציאל הכימי של כל קומפוננטה. אם כן, אני עכשיו רוצה לראות כמה מסקנות מתוך אחידות מיו של I בשיווי משקל. כמובן יש לנו גם T ו-P אחידים, זה אנחנו יודעים כבר הרבה זמן. אם כן, אני רוצה לחזור לדוגמה של רתיחה של נוזל, אם כן, א', רתיחה של נוזל בשיווי משקל. זאת אומרת, בעצם מה שיש לנו, יש לנו עדים של הנוזל בשיווי משקל עם הנוזל. זה לא אומר שהנוזל, ואנחנו לא צריכים, אנחנו לאו דווקא מדברים על מקרה שהנוזל הולך ומתאדה והופך כולו לנוזל, אנחנו מדברים על שיווי משקל בין השניים. או שהתהליך הוא איטי קוואזי סטטי, שבאמת קורה התאדות הולכת וגדלה, אבל התהליך הוא קוואזי סטטי, לכן הוא כל הזמן במצב של שיווי משקל. או שהוא בכלל, התהליך הוא סטטי לגמרי. אם כן, יש לנו איזשהו מכל, במכל יש לנו נוזל, שאני מסמן אותו ב-L. מה זה P ו-T? אני אמרתי שבנוסף לאחידות של הפוטנציאל הכימי, הראינו בסוף השבוע, בשבוע שעבר, שגם הטמפרטורה וגם הלחץ אחידים. אבל על זה אני לא רוצה להרחיב את הדיבור. אם כן, יש לנו נוזל ויש לנו גז, ופה יש לנו מולקולות של אותו חומר, אותו חומר. אם כן, יש לנו חומר A פה, ויש לנו חומר A פה, למשל מים. למשל מים, ניקח דוגמה של A שווה מים. אם כן, בשיווי משקל יש לנו כמות מסוימת של מולקולות שמתאדות, כמות, אם המצב סטטי לגמרי, אותה כמות גם מתאבה חזרה. אם התהליך הוא קוואזי סטטי איטי, עדיין אנחנו קרובים מאוד לשיווי משקל, הפוטנציאלים הכימיים של המים בגז או בנוזל אותו פוטנציאל כימי. אם כן, אנחנו, המסקנה שלנו היא, עם הדיון שלנו, הוא פוטנציאל הכימי של המים בנוזל שווה לפוטנציאל הכימי של המים בגז. כן. זה טמפרטורה של הפונקציה, לא, הפוטנציאל הכימי עצמו, הפוטנציאל הכימי בעצמו הוא פונקציה של הטמפרטורה, הלחץ, הריכוז של החומר מספר 1, הריכוז של החומר מספר 2 וכן הלאה. הוא פונקציה די מסובכת. אבל במקרה הספציפי שלנו, אם אנחנו מדברים על החומר הזה, מים, ואנחנו בטמפרטורה נמוכה שהמים יציבים, המים לא מתפרקים למימן וחמצן, בשונה למה שיקרה בטמפרטורות גבוהות, ואנחנו נדון בזה, כלומר המים זה גוש אחד, מולקולה אחת, יציבה, כל מה שהיא יודעת זה לעשות או לצאת מהנוזל או לחזור לנוזל או לקפור חזרה לקרח ולהסתדר באיזושהי צורה מרחבית עם מולקולות אחרות. אז אין לנו בעיה של ריכוז, הריכוז הוא 100% ריכוז של מים בתוך מים, ואז יש לנו רק לחץ, הפוטנציאל הכימי הוא פונקציה של טמפרטורה ושל לחץ. אם כן, יש לנו את השוויון הזה. דוגמה אחרת שכבר דנתי בה, ואני רוצה רק פשוט לנסח אותה עוד פעם. הדוגמה השנייה היא, כאשר מכניסים מומס לתוך חומר ממס, ועוברים את גבול המסיסות.
ולנשאים בשיווי משקל. כל הדיון שלנו עכשיו זה במצבי שיווי משקל, אלא אם כן אני אגיד אחרת. מה דוגמה אתם יכולים לעשות את זה בבית? אתם לוקחים סוכר או לוקחים מלח, מתחילים לשפוך לתוך מים ומרבבים. אז בהתחלה המלח ייעלם, נכון? המלח ייעלם, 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 עד שבשלב מסוים לא תצליחו יותר להמיס מלח בתוך המים. כמות די גדולה תצליחו להכניס, אבל בסופו של דבר המלח לא יתמוסס יותר. הגעתם לגבול המסיסות של המלח בתוך המים. אם תיקחו מלח בישול, דוגמה למלח, מלח בישול, מישהו יודע את הנוסחה שלו? כל הכבוד, כולכם יודעים לבשל, NACL. אם כן, מה שאנחנו טוענים הוא שהפוטנציאל בשיווי משקל, אחרי שהגענו למצב הזה, אם כן, שיש לנו פה נוזל שרווי במלח עכשיו, כלומר יש לו מולקולות של מים ויש לו מולקולות של NACL, וכל מזה יש פה למטה אבקה, גושים של NACL מוצק שלא יכול להתמוסס יותר. אם כן, יש לנו שיווי משקל בין מלח במלח לבין מלח בתוך התמיסה. אז הפוטנציאל הכימי של NACL בתוך התמיסה, שאני קורא לו סולושן, כשהגענו לשיווי משקל, שווה לפוטנציאל הכימי של המלח בתוך הסוליד, כש-S מציין סוליד, S מציין סוליד, L מציין ליקוויד, G מסמן גז ו-S מסמן סוליד. כן, זו השאלה המכונית. תלוי ב? לא, לא. לא, מה שאתה אומר, טוב, זה לא ש... תנאי שיווי משקל תלוי בטמפרטורה, זאת אומרת, אם אני אשנה את הטמפרטורה ואולי אני אשנה את הלחץ החיצוני, יכול להיות שהגבול הרוויה לא יהיה באחוז X אלא באחוז X ועוד משהו, כן? או מינוס משהו. זה נכון, אבל לא נדבר על זה. אני לא קבעתי עכשיו שהריכוז הוא 25%. אני אומר שכאשר אני רואה שבמערכת הניסיונית שלי שקל לי מלח שלא מתנוסס יותר, אני יודע שבתנאים האלה של טמפרטורה ולחץ הגעתי לגבול המסיסות, ולכן הפוטנציאל הכימי בהכרח של המלח בתוך התמיסה חייב להיות שווה לפוטנציאל הכימי של המלח בתוך המוצק. זה כל מה שאני טוען. כן. למדוד את הפוטנציאל הכימי זה... אנחנו אמרנו שהפוטנציאל הכימי... אנחנו אמרנו שיש פוטנציאל כימי, התחלנו והכנסנו פוטנציאל כימי לתוך הגדרה של דיו, ושם היה לו משמעות איך הפוטנציאל הכימי הוא בכמה גדלה האנרגיה כשמוסיפים מול חומר בתנאים של אנטרופיה קבועה ונפח קבוע ועוד פרמטרים אחרים קבועים הם קיימים. באותו שלב לא קישרנו את הפוטנציאל הכימי עם המשמעות שאנחנו דיברנו אחר כך. נעבד, רגע. ברגע שהוכחתי שבתנאי השיווי משקל הפוטנציאל הכימי צריך להיות אחיד, בנוסף ללחץ לטמפרטורה, הפוטנציאל הכימי קיבל את המשמעות שאנחנו חיפשנו קודם של אותו פרמטר שחייב להיות, חייב להיות אחיד ולמנוע מעבר חומר מצד לצד כשאנחנו בשיווי משקל. כמו שאנחנו אמרנו שאין זרימת חום כתוצאה מזה שהטמפרטורה משתווה, בצורה כזאת אנחנו מסלקים את הזרם של החום, האנרגיה, אנחנו על ידי שימור של הלח, אנחנו מפסיקים את תזוזת המוכנה על ידי לחצים אחידים, ואנחנו מונעים את זרימת החומר מצד לצד, בסך הכל. זאת אומרת, יכול לזרום משהו ומשהו יקזז אותו על ידי פוטנציאלים אחידים. ואז הפוטנציאל הכימי שנכנס למשוואה של דיו מקבל את המשמעות שאנחנו חיפשנו בהתחלה למה המלח לא מתמוסס, למרות ש... כי לא יכולנו לעבוד לפי ריכוזים, כי אם אני לוקח את הריכוז של המלח בתוך המלח הוא 100%,
הריכוז של המלח בתוך התמיסה הוא 25% משקלי, כן? אז אני לא יכולתי להגיד שמתוך שיקולים של דיפוזיה פשוטה של ריכוזים, המלח היה צריך להתמוסס, אבל הוא לא מתמוסס. כלומר, הריכוז עצמו איננו פרמטר טוב למעקב אחרי שיווי משקל. אוקיי, כן. יש לנו ממס. כאשר מכניסים מומס. ממס. מישהו ממס. פה? סולושן. סולושן. תמיסה. גם פתרון, התמיסה. כן, כן, בהחלט. הפוטנציאל הכימי של המים בסולושן שווה לפוטנציאל הכימי של המים במלח. אז תגידו, איך זה יכול להיות? זה אומר שכמות מסוימת של מים תהיה בתוך המלח. האם הכמות הזו חייבת להיות גדולה? לא. יכול להיות שכמות של המים שנכנסה למלח היא זניחה. ולצורך כל דיון זה שהיא מלח נקי. אבל אם, כיוון שהתנאי הזה צריך להתקיים, יכול להיות שבכדי להגיע לפוטנציאל כימי של מים בתוך המלח ברמה הזו, מספיקה כמות זומה. יכול להיות. יכול להיות לעומת זאת שיש מלחים אחרים, שאם אנחנו נגבש אותם בנוכחות של מים, יתברר שאנחנו מקבלים מלח פלוס מי גיבוש. אני לא מקבל מלח נקי, אני מקבל מלח ועוד כמה מולקולות של מים. וזה תנאי שיווי משקל. ואם אני רוצה להוציא את המי גיבוש, אני צריך לייבש אותם. אבל בהחלט יכול להיות שאני... כשאני אומר שהפוטנציאל הכימי שווה, אני לא אומר שהכמות היא גדולה. הרבה פעמים כמות זעומה של חומר מספיקה לעלות הפוטנציאל הכימי כאשר המסיסות היא לא טובה. כאשר חומר A לא מתמוסס היטב בחומר B, כמות מאוד קטנה של חומר A בתוך חומר B כבר מעלה את הפוטנציאל הכימי מאוד גבוה. נכון? אוקיי. אוקיי. אני חושב... עכשיו אני רוצה לעבור למושג אחר שקשור לדברים האלה, שהוא הלחץ החלקי, ובתוך תערובת של גזים, ואחר כך מהו הפוטנציאל הכימי של המרכיב השונה בתוך התערובת, מה אנחנו יכולים לומר עליו. אם כן, בואו נסתכל על התא הבא. יש לי מכל גדול שאני מחלק אותו באמצע עם מחיצה של פלדיום, וחוץ מזה אני שם על זה כיסוי, אני שם על זה שכיסוי. הנפח פה V והטמפרטורה T, והנפח פה V והטמפרטורה T, ופה אני מכניס מימן בכמות של N מולים, ופה אני מכניס חנקן, סליחה, ופה מימן בכמות NH 2 מולים. מה השאלה? המחיצה הזו עשויה מפלדיום, תכף נגיד למה. ועליה יש חוץ מזה כיסוי, נניח, שכבה דקה של איזושהי מתכת שלא נותנת לגזים לעבור. למה אני צריך את זה? פלדיום מעביר מימן. הוא מעביר מימן בצורה סלקטיבית. זאת אומרת, אם אני אסלק את המחיצה הזו, מימן יעבור להנה. אבל אני רוצה בשלב הראשון להגיע לשיווי משקל ולמנוע מהמימן לעשות את דיפוזיה, חלחול שמאלה. לצד זה אני קורא שמאל, לצד זה אני קורא ימין, ואני מתחיל את הניסוי שהמערכת היא בשיווי משקל, כלומר, בצד ימין יש איזשהו לחץ של מימן, P במצב ההתחלתי, P של המימן בצד ימין שווה NH2 RT מחולק ל-V, נכון? הלחץ של המימן, של החנקן בצד שמאל, שווה ל-NH, N, N2, RT, ומכיוון שבחרתי את אותו נפח, מחולק ל-V.
אני מתייחס אל הגזים כגז אידיאליים, ולצורך זה אני בוחר אותם מספיק דלילים. עכשיו, זה שלב א', בשלב ב', אני מסיר את הדבר הזה, את הכיסוי, ואני מחכה לקבלת שיווי משקל. מה יקרה? יש לי את המחיצת פלדיום, פה יש לי עכשיו H2, ותכף נראה כמה מולים של מימן נשארו לי פה, הטמפרטורה עדיין V, הנפח עדיין V, הטמפרטורה T, פה יש לי N2 עם N2, יש לי עכשיו מימן, כי מימן חדר להנה, בכמות שתכף נראה כמה היא, והנפח V וטמפרטורה T. בבקשה? לא את המחיצה, אלא את הכיסוי של המחיצה. אתה שם לב שיש לי פה כיסוי. אני מוריד את הכיסוי, נשארת מחיצה. למה מחיצה? המחיצה היא חצי חדירה. למימן היא חדירה, לחנקן היא לא חדירה. עכשיו, זה לא אוגוס פוקוס, זה קיים במציאות. אני לוקח מחיצת פלדיום, זה מה שהיא עושה. אם כן, מה קורה? המימן חודר שמאלה, ואנחנו מחכים לשיווי משקל. מה התנאי של שיווי משקל? אם כן, שהפוטנציאל הכימי של המימן, אם כן, בשיווי משקל החדש, הפוטנציאל הכימי של המימן בצד שמאל שווה לפוטנציאל הכימי של המימן בצד ימין. אני רואה שאתה לא מאמין. מה הבעיה? המימן. השאלה הייתה למה פוטנציאלים כימיים שווים. אולי אני צריך להגיד משהו על לחצים. אני יכול להגיד משהו על לחצים, ואני בעוד שתי דקות אומר משהו על לחצים. היפה הוא שאני דווקא רוצה להצמד למסקנה הכללית שקיבלתי לפני שבוע, ואני רוצה לטעון את הטענה. בלי להיכנס לשום מכניזם. ברגע שהמערכת הגיעה לשיווי משקל, והמימן יכול לעבור מצד לצד פחות או יותר חופשי, או שאני אחכה מספיק זמן עד שהוא מגיע לשיווי משקל, הרי באופן אוטומטי, לאור המסקנה הנ"ל, הפוטנציאל הכימי של המרכיב המימני, המרכיב ה-I שהוא מימן, חייב להיות שווה בין צד שמאל לצד ימין. חייב להיות שווה. עכשיו אני אגיד משהו לגבי לחץ המימן גם. אבל לפני שאני אדבר על לחץ המימן, אני רוצה לומר משהו, מה אני יכול לומר לגבי החנקן? החנקן מנוע מלהגיע לשיווי משקל, אז זה צריכים לשים לב, יש לפעמים ניסיונות שבהם אנחנו מונעים ממערכת להגיע לשיווי משקל. אם אני תופס בוכנה ונועל אותה, והמערכת לא יכולה לשנות את הנפח, אני מונע משהו מהמערכת. פה אני מונע מהחנקן לעבור לצד שני, ולכן אני לא יכול לומר שהחנקן, הפוטנציאל הכימי של החנקן מצד שמאל לצד ימין שווה. אם המחיצה הייתה חדירה לחנקן, הייתי יכול לומר את זה בסוף. אבל היא לא חדירה לחנקן, לכן לגבי חנקן אני לא יכול לומר, הדבר היחידי שאני יודע הוא שהחנקן נשאר בצד שמאל כפי שהוא היה. אז לא חייב להיות שיווי משקל בצד שמאל. בצד שמאל הוא בשיווי משקל. בבקשה? לא יכול להיות שיווי לחצים, ולא יכול להיות שיווי של פוטנציאלים כימיים, אלא אם אני מאפשר שיווי משקל. כל הדברים שאני אומר היום זה תחת כותרת שיווי משקל. תמיד יש כותרת גדולה למה לשיווי משקל. אם אני מצליח בניסיון למנוע הגעה לשיווי משקל, אז אני לא יכול לומר שמתקיימים תנאי שיווי משקל. זה צריך לזכור. בצד שמאל קיים שיווי משקל, זה אומר שלחנקן יש פוטנציאל כימי בצד שמאל. מכיוון שאני לא מאפשר לו להגיע לשיווי משקל עם צד ימין, דרך אגב, גם בצד ימין אולי יש לחנקן איזה פוטנציאל כימי. נניח יש שם זיהום קטנטן של חנקן, יש שם פוטנציאל כימי מאוד מאוד נמוך של חנקן. מכיוון ששני החלקים לא מדברים אחד לשני, לא מעבירים חנקן מצד לצד, אנחנו לא יכולים לומר שהם בשיווי משקל, וממילא לא יכולים לומר שהפוטנציאל הכימי של החנקן בצד שמאל שווה לפוטנציאל הכימי של החנקן בצד ימין, כי בין שני החצאים אין שיווי משקל לגבי החנקן. נקודה חשובה שהזכרו. כן. בניסיונות האלה של T ו-P קבועים, כן. כן, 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 כן.
אם אתה כבר מזכיר את זה, יש לי פה, רציתי לומר שאם אנחנו לא מגיעים לרוויה, במקרה של המלח, כיוון שהעלית את זה, אם ריכוז המלח במים מתחת לגבול הרוויה, אז הפוטנציאל הכימי של המים, או של המלח במים, בסולושן, איך הוא מתייחס לפוטנציאל הכימי של המלח הנקי? קטן הפוטנציאל הכימי של המלח הנקי. כן? כי הפוטנציאל הכימי גדל במונוטונית עם הריכוז. לא הראיתי, אבל אני אומר את זה. אוקיי? אם כן, אז עכשיו השאלה היא, האם אני יכול לומר משהו יותר מעבר לשוויון של הפוטנציאלים הכימיים שהמימן משני הצדדים במקרה הזה, והתשובה היא כן. אני שואל את עצמי, מהו הכוח המניע שמעביר את המולקולות של המימן דרך המחיצה? זה בעצם הפרש הלחצים בין פה לפה, נכון? אפשר להתייחס על הפרש הלחצים, זה כוח מניע שדוחף אותם מפה לפה. ואז אני שואל את עצמי, וכאשר הלחצים ישתוו, הכוח המניע הזה ייעלם. כלומר, אנחנו יכולים, או תוכלו לראות את זה ככה, הסטטיסטיקה, כמה פעמים מולקולה של מימן פוגעת בקיר בצד ימין, כמה פעמים פוגעת בשמאל. אם היא פוגעת יותר פעמים בצד ימין ובצד שמאל, הסיכוי שהיא תפגע ותעבור הוא יותר גדול מאשר בכיוון ההפוך, ולכן בנטו לאט לאט יעברו מולקולות מצד ימין ובצד שמאל. בשלב מסוים, שתי התרומות תתאזנה, ואז הזרם נטו יהיה אפס. של לחץ מימן. אנחנו מדברים רק על המימן. מכיוון שאנחנו מדברים על גז אידיאלי, המימן לא רואה את החנקן, החנקן שקוף בשבילו. החנקן זה אופן של נקודות מתמטיות, בגודל מתמטי הוא לא רואה אותם. ולכן המימן פוגע פה, המימן מצד זה פוגע פה, מוחזר או לא מוחזר, עובר. במצב ששיווי משקל קצב המעבר משתווה, לא עוברים יותר בנטו מולקולות מצד אחד לצד שני, ואז, אם כן, מסקנה שנייה היא שהלחץ של החלקי של המימן בצד שמאל שווה ללחץ החלקי של המימן בצד ימין. אבל את הלחץ החלקי אנחנו הגדרנו, ואם הלחץ החלקי של המימן בצד שמאל שווה ללחץ החלקי בצד ימין, ומספר הנפחים שווים ומספר המולקולות התחלתי הנתון, אז אנחנו יודעים שהלחץ החלקי עכשיו של המימן בצד שמאל שווה ל-NH2 ההתחלתי מחולק ל-2, RT מחולק ל-V, וזה שווה ללחץ החלקי של המימן גם בצד ימין. נכון? הטמפרטורה? לא, אני אמרתי, אני דואג לטמפרטורה קבועה. זה תהליך ב-T קבוע. אני דואג לך שהתהליך יהיה ב-T קבוע. אוקיי, השאלה הבאה היא, מהו הלחץ הכללי בצד שמאל ומהו הלחץ הכללי בצד ימין? אם כן, הלחץ הכללי, P, זה מה שאנחנו תמיד מסמנים P. אם אין אינדקס זה הלחץ הכללי, אבל אני בכל אופן אכתוב P total, בסוגריים, שתזכרו, זה שווה לסכום הלחצים החלקיים. זאת אומרת, אם אני רוצה לדעת כמה, מהו הלחץ, אני אזכיר לכם שהלחץ הוא בסופו של דבר נגרם על ידי זה שמולקולה הבאה מוחזרת מהקיר, לכן יש תקיפה על המולקולה, צריך להפעיל כוח בכדי לשנות את הכיוון שלה, וככל שמספר המולקולות שמגיעות לקיר ומוחזרות הולך וגדל, לא חשוב אם זה מימן או חנקן, גם המימן וגם החנקן מפעילות לחץ על הקיר. אם בצד ימין יש רק מימן, אז רק המימן מפעיל לחץ. אם בצד שמאל יש גם מימן וגם חנקן, גם המימן וגם החנקן מפעילים לחץ על הקיר בצד שמאל. ולכן הלחץ הכללי הוא, אם כן, הלחץ הכללי בצד שמאל הוא הלחץ של המימן בצד שמאל, פלוס לחץ החנקן בצד שמאל, זה שווה, אם כן, ל-NH2 מחולק ל-2RT, מחולק ל-V, ועוד N
N2, RT מחולק ל-V, והלחץ הכללי בצד ימין שווה ל-PH2 right, פלוס PN2 right, מכיוון שבצד ימי N, N חנקן, זה פשוט NH2 מחולק ל-2 RT. אם כן, הלחץ הכללי בצד שמאל שונה מהלחץ הכללי בצד ימין. כן. החישוב שעשיתי עכשיו הוא לגזים אידיאליים. אם הגזים יהיו ריאליים, אם צריך לקחת בחשבון עכשיו אינטראקציות ביניהם, באופן איכותי, אם כי לא כמותי, הדברים היו דומים. לא, קודם כל זה היה בהכרח נכון. גם זה היה צריך להיות נכון באופן עקרוני, נכון? אבל אחר כך, היחס בין טמפרטורה, נפח ולחץ לא היה פשוט הזה שכתבתי בצד ימין. כן. על איזה לחץ אתה מדבר? על חלקי או כולל? החלקי, החלקי, הלחץ הכללי שונה, אז זה, בבקשה? הלחץ החלקי של המימן, ברגע שיש שיווי משקל בין מימן צד ימין למימן צד שמאל, הוא חייב להיות שווה. הלחץ הכללי לא חייב להיות שווה, זה כל היפה. כן. נכון. אני אומר שאני יכול להניח את זה משיקולים מכנו-סטטיסטיים. כשאני עושה את החשבון, מהו המנגנון שמביא לכך שהמולקולות יעברו מצד ימין לצד שמאל. אבל אם אני אעשה לך גם גזירה פורמלית מזה, אני מרשה לעצמי להכניס שיקול מכנו-סטטיסטי, אני רק אומר שאני מסיק מכך ש... אני מסיק מכך שהפוטנציאל הכימי כנראה של המימן, לא כנראה בטוח, הוא פונקציה של הלחץ של המימן. עכשיו, מכיוון שאני, אחר כך אני חשב את הפוטנציאל הכימי כפונקציה של הלחץ החלקי, אני חשב את הפוטנציאל הכימי של קומפוננטה בגז כפונקציה של הלחץ החלקי בהנחה של גז אידיאלי, אז באופן אוטומטי הקשר הזה ייווצר, ואז תגיע גם למסקנה ששוויון הפוטנציאלים הכימיים באופן אוטומטי מוביל לשוויון הלחץ, החלקי. אתה יודע, משום שאני מרשה לעצמי להשתמש בנימוק שהוא חורג מהמכניקה הסטטיסטית, חורג מהתרמו. כן. כן, זה RT חלקי V. טוב. כן. טוב, בוא ניקח עוד מערכת. אנחנו הולכים ומספחים את המערכות. מה אתה יכול להגיד לגבי הטמפרטורה? מה? הטמפרטורה האחידה. הטמפרטורה האחידה מראש, הלחץ הכללי אחיד מראש. אם כן, אנחנו עכשיו עוברים לדבר על מערכת מוצקה שמורכבת מקומבינציות של נחושת וחמצן. נתחיל א', כמובן רק בשיווי משקל אנחנו מדברים, א', דיאגרמת הפאזות. אם אנחנו מסתכלים, נניח אנחנו לוקחים גוש נחושת.
ואנחנו שואלים את עצמנו, האם הגוש נחושת הזה הוא נקי לגמרי, אין בו בכלל חמצן מומס, בזמן שהכינו אותו, לא תמוסס בו שום חמצן, התשובה היא לא, יש בו קצת חמצן. ולצורך העניין לא מעניין אותי אם החמצן הוא בריכוז של מיליונית, בריכוז של אלפית, או בריכוז של אחוז. באופן עקרוני יש שם קצת מימן, קצת חמצן. ואת הכמות הזו אפשר לשלוט בה בזמן ההכנה, ולעשות את, את הנחושת שיותר נקייה מחמצן ופחות נקייה מחמצן, וזה משנה לפעמים את התכונות, התכונות של המתכת כמתכת לצרכים מכניים לשימוש, וזה נכון עוד יותר בנחושת פחות חשוב, בברזל למשל, שכמות החמצן המומס בו מאוד חשוב, לכל מיני אפליקציות. אם כן, אם אני מסתכל על הציר CU, ואני מתחיל לעלות ימינה, אני מלא את כמות החמצן. בסוף, באינסוף פה, יהיה לי רק חמצן. בסדר? אם כן, אני מתחיל ב-CU, אני יודע שיש לי פאזה אחת שנקראת CU, יש לי פאזה שאני מסמן אותו CU 2O, שזה אקוויוולנטי ל-CU O חצי, ויש פאזה שהיא CU O. אז על הציר הזה אני צריך לחפש, אם כן, פאזה שהיא נחושת נקייה, אני צריך לחפש פאזה שהיא CU 2O, ובריכוז יותר גבוה של חמצן אני צריך לחפש פאזה שהיא CU O. מוצק אחר שהרכב שלו אחר, CU O, הצבע שלו שונה, זה שחור בדרך כלל, זה אדמדם, זה אדום בצבע אחר, צבע של נחושת. הציר השני יהיה ציר, הציר הראשון אם כן זה הרכב, יחס, O ל-CU. אם כן, פה יש לנו 100%, 100% O, פה יש לנו, בקצה יש לנו 100% CU, O, 0, 0 אחוזים O, בהתחלה, ופה יש לנו פוטנציאל כימי של חמצן. עכשיו אני לוקח את הגוש נחושת, ושואל את עצמי מה היה קורה, אני בטמפרטורה גבוהה שבה הריאקציה בין הנחושת לחמצן מתקדמת מהר, הסקאלה שנוחה לי במעבדה, ולכן אני יכול להגיד שהמערכת תהיה בשיווי משקל בזמן הדיון, בזמן הניסוי, ואני לוקח את הגוש נחושת, ולגוש נחושת יש כבר קצת חמצן בפנים. עכשיו הכמות של חמצן המומס בו היא זעומה, אני כמובן לא יכול לצייר את זה על הדיאגרמה הזו בפרופורציות נכונות, לכן אני אצייר את זה קצת יותר רחב ממה שצריך להיות. אני אומר, התחלתי עם נחושת שהכמות הזו של חמצן יש בה. עכשיו אני דן רק בטמפרטורה מסוימת T, T1. מה קורה ב-T2 שונה מ-T1? נחזור על כל הדיון עוד פעם התחלה. ואני מעלה את לחץ החמצן. אני מעלה את לחץ החמצן, ויכול להיות שלא הגעתי לגבול המסיסות. דרך אגב, הפוטנציאל הכימי יכול ללכת למינוס אינסוף, לכן הסקאלה הזו, הוא לא חייב להתחיל מאפס, הסקאלה היא רציפה, ממינוס אינסוף. בכמות מאוד מאוד קטנה של חמצן, כשחמצן שואף לאפס, הפוטנציאל הכימי שלו הולך למינוס אינסוף. עכשיו, אני מתחיל עם נחושת שיש בה קצת חמצן, ומתברר שהפוטנציאל הכימי של החמצן בשלב זה הוא משהו כאן שנקרא לו זה מי התחלתי שלי של המדידה שהוא איזשהו ערך שאני דרך אגב יודע למדוד אותו במעבדה, באמת יודע למדוד אותו. נגיד אחרת, אני יודע למדוד הפרשים. אני יודע למדוד הפרשים, אני יכול למדוד הפרשים של פוטנציאל הכימי של חמצן שלחץ החמצן יכול להיות 10 מינוס 20 אטמוספירות, לחץ חלקי של חמצן. 10 מינוס 20 אטמוספירות ולעקוב איך שהלחץ הולך וגדל עד לאטמוספירה. עקרונית אני יכול לעלות מעל לאטמוספירה, רק שם מתחיל להיות בעיית בטיחות. כשאני מתחיל לעבוד בלחצים גבוהים ובטמפרטורות גבוהות, מתחיל להיות לא נעים. אז בדרך כלל אני יוצר באטמוספירה אחת ב-100% חמצן. אבל לחצים נמוכים של חמצן מכניסים ארגון, כל השאר, ועוקבים אחרי הלחצים הנמוכים החלקיים של החמצן, ואין בעיה לרדת ל-10-20. אם כן,
ודרך אגב, החומר הזה, זה עבודת דוקטור של אחד הדוקטורנטים שלי, ולכן את הדיאגרמת פאזה אני יכול לתת גם מספרים שמסתתרים אחרי הדברים האלה. אז אם כן לוקחים נחושת, ויש בה כמות מסוימת של חמצן, ואני מעלה את לחץ החמצן ואני בטמפרטורה גבוהה, מתברר שבהתחלה חמצן ממשיך להתמוסס בתוך הנחושת. כיוון שאני עושה את הניסוי לאט מאוד, אני מאפשר לחמצן להגיע כל הזמן שיווי משקל עם הנחושת, הלחץ הוא משהו בסדר גודל של 10 מינוס 20 אטמוספירות חמצן. 10 מינוס 18, תלוי בטמפרטורה ובתנאים. לחץ חמצן מאוד נמוך. אני עולה, ואני רואה שכמות החמצן הולכת וגדלה. נכון שכל הרוחב הזה הוא כנראה 10 מינוס 6, אבל לא יכול לצייר את זה, ואז אני מגיע לגבול המסיסות של החמצן בתוך הנחושת בטמפרטורה שבה נידן, נניח 800 מעלות צלזיוס. ואז פתאום אני רואה שמופיעה פאזה חדשה בצבע אחר, שהיא CO2O. טוב. אני מחמצן, לאט לאט כל הנחושת נעלמת, וכל הנחושת הופכת להיות תחמוצת מהסוג CO2O. אני בודק, מודד את לחץ החמצן, או מודד את הפוטנציאל הכימי של החמצן, הפוטנציאל הכימי של החמצן לא משתנה. למה לא משתנה? הנחושת אוכלת כל הזמן את החמצן הנוסף שאני מכניס, אני עובד לאט, שאני ככה מלא את כמות החמצן, לחץ החמצן רק במעט, הוא מיד נעקל על ידי הנחושת, ונשאר כל זמן קבוע, כל עוד יש נחושת שיכולה לעשות ריאקציה איתו. עד שכל הנחושת נעלמה, ואז אני שם לב שהפוטנציאל הכימי של החמצן שוב מתחיל לעלות. ואני רואה שהצבע של ה-CO2O מתחיל להשתנות. למה הוא מתחיל להשתנות? זו שאלה אחרת, כי יש שם פגמים. משתנה. ואז מתברר לי שה-CO2O אין לו הרכב חד קבוע. ובניגוד למה שלמדתם בכימיה בתיכון, שבתרכובות היחסים בין הקטיונים והאניונים צריכים להיות מספרים פשוטים, זה נכון בקירוב ראשון. במציאות צריך לכתוב, במקרה שלנו, CO2 ועוד דלתא. שהדלתא יכול להיות חיובי, והדלתא יכול להיות שלילי, וצריך לבדוק ספציפית בכל חומר מהו הדלתא ומהו התחום של הדלתא. אז בדרך כלל הדלתא מאוד קטן, במקרה הזה תלוי בטמפרטורה, הדלתא יכול להיות 10-5, הרוחב שלו, השינויים שהוא יכול להשתנות בין 10-5 טמפרטורות נמוכות יותר ל-10-3 טמפרטורות גבוהות יותר. אבל יש חומרים שהדלתא הזה יכול להיות 10%. יש תחמוצות אחרות, למשל סרום אוקסיד, שהדלתא הזה יכול להגיע ל-10%. כלומר, השינוי משמעותי מאוד. ואז בעצם מה אנחנו עושים? אנחנו הולכים מדלתא קיצוני בצד שמאל, במקרה הזה דלתא שלילי, מעלים את ריכוז החמצן בתוך התחמוצת הזו עכשיו, ומשנים את דלתא. תוך כדי עליית לחץ החמצן ותוך כדי עליית הפוטנציאל הכימי של החמצן. עד שאנחנו מגיעים לגבול מסיסות החמצן בתוך התרכובת CO2O, ומגיעים לדלתא הכי גבוה שאפשר לקבל ב-CO2O בטמפרטורה הנידונה. וכשאנחנו מגיעים לגבול הזה, כל זה, אם כן, כל הרוחב הזה מתייחס ל-CO2 ועוד דלתא, כאשר ההבדל הוא בדלתות, בערך של דלתא. כשאני מגיע לגבול המסיסות של החמצן בטמפרטורה הנתונה T1, פתאום מופיעה פאזה חדשה. הפאזה הזו צריכה להיות עשירה עוד יותר בחמצן. אם בפאזה הזו אני רושם אותה בתור CU ועוד חצי חמצן לכל CU, הרי בפאזה החדשה מופיע CU עם, חמצן אחד. אני גם יכול, מבחינה כימית, יכול לרשום שפה יש לי CU פלוס ו-O מינוס מינוס, וכן יש לי שניים כאלה, ופה יש לי CU פלוס פלוס וחמצן מינוס מינוס. כלומר, אני מדבר על תחמוצת שבה בתחמוצת האחד ל-CU יש ערכיות של פלוס אחד, ובתחמוצת השנייה לנחושת של ערכיות פלוס שתיים, זה חומר אחר, זה מבנה קריסטלוגרפי אחר, זה צבע אחר, זה כל התכונות הן אחרות. למרות שזה עשוי מאותם אבני בסיס, נחושת וחמצן. ואני רואה שלחץ החמצן נעצר. אני מנסה להעלות את לחץ החמצן, מה קורה? החמצן העודף שאני מכניס נאכל על ידי התחמוצת הזו,
תוך כדי ריאקציה ויצירת התחמוצת החדשה. והלחץ החמצן לא עולה. שוב פעם, אני עושה את הניסוי בעדינות, לא משתולל, לא מכניס הפרשי לחצים גדולים, לא מכניס כמות גדולה מאוד של חמצן פנימה, שהקצב האכילה שלו לא מהיר, ואז אני מתרחק משיווי משקל. אני עושה את זה לאט לאט. כל הזמן בתהליך קוואזי סטטי. אני עושה את זה לאט, נותן לחמצן הזה לעשות ריאקציה עם עודף החמצן, אני רק טיפה עולה מעל הלחץ הקודם, ואני רואה שהלחץ בעצם נשאר קבוע בקירוב מצוין. ואז אני מגיע למצב שכל התחמוצת הזו נאכלה, נעלמה, אין לי יותר תחמוצת אדומה. עכשיו שהיא רק תחמוצת שחורה. והתחמוצת השחורה, אני פתאום רואה שהלחץ החמצן ממשיך לעלות. מתחיל לעלות מחדש, ובעצם מה שמתברר הוא שיש לי COO, שוב פעם בהרכב משתנה, שאני צריך לכתוב אותו CO אחד ועוד איזשהו דלתא פסיק O. ואחת השאלות המעניינות היא, אם אני אלך, אבל פה אני כבר מתחיל להתקרב ללחץ האטמוספירה. זה הרבה סדרי גודל של, בערך 12 סדרי גודל של, הוא קרוב לזה, של שינוי לחץ החמצן. ופה אני מתחיל להתקרב ללחץ האטמוספירה. ואם אני אנסה לראות מה קורה כאשר אני מאוד מעלה את לחץ החמצן, אני צריך להתחיל לעלות פה ללחצים הרבה יותר גבוהים מהאטמוספירה. ובאיזשהו שלב סקרן אותי לדעת האם קיימת תרכובת שהיא עוד יותר עשירה בחמצן, כמו CO2 או 3. משום שכשמדברים על מוליכים, מדברים על CO3 פלוס. במקרה הזה יש לנו כאן CO3 פלוס. חומרים אנלוגיים כמו ברזל, מראים ברזל 3 פלוס, קובעת מראה קובעת 3 פלוס וכן הלאה, ומראים את התרכובת FE 2 או 3 למשל, או קובעת 2 או 3. אז היה מעניין לראות, ועלינו בלחצים עד הגבול שיעזנו לעלות אלף אטמוספירות ושם עצרנו. אבל מדברה שאלף אטמוספירות זה לא מספיק לקבל תוצאה, לא קיבלנו תוצאה מעניינת, יכול להיות שאם היינו עולים יותר היינו מוצאים משהו חדש, לא מצאנו. בכל אופן, עד איפה שאנחנו עולים, אם אנחנו מגבילים את עצמנו עד לגבול מסוים, פה, זו דיאגרמת הפאזות. עוד משפט לך אני אענה על השאלות. אם אני הייתי חוזר על כל התרגיל מחדש ועולה, עושה את זה בטמפרטורה אחרת, יותר גבוהה, הייתי עולה בטמפרטורה יותר גבוהה, אז מה שהיה קורה, שהייתי מתחיל בלחץ יותר גבוה, כל הייתי מקבל משהו שאיכותית נראה ככה. הרוחב מפה עד להנה, בטמפרטורה יותר גבוהה, הוא בדרך כלל יותר רחב, אבל לפעמים הוא יותר צר. צריך לעשות מדידות. במקרה הזה הוא יותר רחב. כן. אופקים. הקו שמגיע, זאת אומרת, זה נגיד הראשון, עד ל-CO2 אור, כאילו קציר. רק שנייה. תגיד לו שם לא בחוץ שכזה, או שאתה קורא את החומר של הכיתה או שאתה לא קורא בכלל. כן. מה השאלה? אתה מדבר על הקו השני? ב-T2? הנקודה הזו והנקודה הזו מתחילה להופיע הפאזה החדשה. בנקודה הזו נעלמת הפאזה השמאלית. וכאשר אני עולה פה בלחץ, אני נמצא בתוך הפאזה הזו היחידה, שאני רק מצליח לשנות קצת את היחס בין CO ו-O. במקרה הזה אני משנה את היחס, אני משנה את הריכוז של ה-O ביחס ל-CO בערך בפרומיל, בטמפרטורות גבוהות, ופחות מפרומיל בטמפרטורות נמוכות יותר. ברגע שאני מגיע לקצה הזה ומנסה להוסיף עוד חמצן, החמצן כבר לא מצליח להיכנס לתוך התחמוצת הזו, ומופרשת תחמוצת חדשה שהיא הרבה יותר עשירה בחמצן. יש בה פי שניים חמצן בממוצע מאשר פה. השאלה שלי כאילו, לא הקו הקו הזה, זה רק קווי עזר. לא, זה כל הקו
זה קווי עזר. אם אני אלך לטמפרטורה יותר נמוכה, התחום הזה מפה להנה אומר לך שאם אני בטמפרטורה יותר נמוכה, אז אני אמצא פה את הפאזה הזו. אלה קווי עזר שציירתי, המקוף קווים. לא, השאלה אם התחום הזה, כל החומר שנמצא, הוא רק CO2O? הוא רק CO2O. מפה עד להנה בטמפרטורה הזו הוא רק CO2O, הנה מפה עד להנה. זה הרכב הזה עד הרכב הזה. עכשיו בטמפרטורה יותר גבוהה זה יכול להיות קצת יותר רחב, זה יהיה מהרכב הזה עד הרכב הזה. זאת אומרת, הרוחב הקיום של הפאזה המסוימת לא חייב להיות אותו רוחב בטמפרטורות שונות. ויש בדרך כלל הבדלים קלים. כן. לא שומע, תגיד את הכל רם. כן. שאלה איך אתה מסתכל על זה, החמצן רגע, בקווים האופקיים, החמצן, ועוד איך הוא מגיב עם הנחושת? החמצן מגיע להנה, במקום להתמוסס בתוך הנחושת, הוא עושה ריאקציה מנחושת ויוצר את התרכובת הזו. אין כלום. אין כלום. אם אני מסתכל על הכלי שמכיל נחושת, ואני מסתכל איזה חומר, נניח שאני נמצא באזור הזה, הרכב מתמטי ממוצע, אבל לא הפיזיקלי. אני מסתכל על החומר באמצע, ואני רואה שיש לי גושים של נחושת, ולידם התפתחו גושים אדומים של CO2O, ואין לי משהו אחר. זאת אומרת, אני רואה את ה-CO2O הזה בשיווי משקל עם ה-CO. פה, בקטע הזה? אני מוסס טיפ-טיפה של חמצן בתוך הנחושת המתחתית. אני רואה כל הזמן נחושת, אני בעין לא רואה הבדל. רק שאני יודע שכמות החמצן בפנים, אני יכול למדוד את זה, הולכת וגדלה לאט לאט. מבחינתי זה נחושת. זה CO דלתא אם אתה רוצה. אפשר לראות את זה כ-CO דלתא, כן. אבל לא נהוג לסמן את זה ככה. אבל התשובה היא כן, כן. רגע. מה בעצם אנחנו רואים כאן? לא, אני כרגע קובע עובדה, למה אני לא אומר, אני אומר שהוא עולה. כן, תתייחס לזה גרף ניסיוני, ואחרי הפסקה אנחנו נתח אותו. אוקיי, נתח אותו. עוד שאלה אחת לפני ההפסקה. בואו נניח שכרגע שהתוצאה היא ניסיונית, אנחנו לא חישבנו עוד את הפוטנציאל הכימי כפונקציה של למשל טמפרטורה או כפונקציה של ריכוז וכן הלאה, אלא פונקציות מונוטוניות עולות. אז באופן איכותי זה יותר גבוה. עכשיו כרגע בואו נסתכל על עובדה ואחר כך אנחנו ננתח מה המשמעויות שנובעות או מה מסתתר מאחורי הדיאגרמה. 10 דקות הפסקה.